שלום לכם, אנחנו עוסקים בסוגיית קבלת החלטות, והיום אנחנו נפגוש את מקבל ההחלטה השני בתנ״ך, והוא אה, מיודענו, אבינו הקדמון, נוח. ואני רוצה לעסוק איתכם בפרשה מעניינת מאוד, בקצרה, קבלת ההחלטה של נוח להתחתן. אחד מהדברים החשובים ביותר בחיים שלנו זה קבלת ההחלטה אם להתחתן, ועם מי להתחתן ומתי להתחתן. ותכף נראה שזו אצל נוח הייתה החלטה משמעותית ביותר, ואולי החלטה ששינתה את פני האנושות כולה. כי אנחנו יודעים שנוח, איש צדיק תמים, היה בדורותיו, את האלוקים איתה לך נוח, זה משפטים ידועים. אבל אף פעם לא שאלנו את עצמנו במה נוח היה מיוחד. במה הוא היה צדיק. במה הוא היה צדיק. ואנחנו יודעים שהדור של נוח, דור המבול, היו אנשים רעים וחטאים מאוד, ומסופר עוד בפרשת בראשית, שהם רואים את בנות האדם ומתחתנים, כן, אני קורא בפרק ו' בספר בראשית, ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, ועל זה אומר אלוקים, ויאמר השם לו ידון רוחי ואדם לעולם, בשגם הוא בשר, והיו ימיו מאה ועשרים, נפילים היו בארץ בימים ההם. וגם אחרי כן, אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם, וילדו להם המה הגיבורים אשר בעולם אנשי השם. וירא אדוני כי ראה, רבה ראת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. וינחם אדוני כי עשה את האדם בארץ, והתעצב אל ליבו. ויאמר אדוני ימחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם ועד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתים. ונוח מצא חן בעיני אדוני. זה באמת מפליא. שאל מול הרוע הזה שנעשה בעולם, של לקיחת נשים מכל אשר בחרו, דווקא נוח מצא חן, זה הניגוד הזה שמתואר פה. וכשאנחנו מסתכלים באמת, רואים שכל הדורות הקודמים לנוח, מופיעים בפרשת בראשית, הם התחתנו בגיל יחסית צעיר, אנשים שחיים קרוב לאלף שנה, שת חי חמש שנים ומעט שנה. עד שהוא מוליד את אנוש, אנוש חי 90 שנה, ויולד את. איך קינן, חי 70 שנה, עד שהוא מוליד, ויכי מהללל, ויכי, וכי אצלו כאלה כתוב, כולם, אצל כולם כתוב ויכי, ויכי אנוש, ויכי קינן, ויכי הלל, חמש שנים ושישים שנה, גיל הנישואים יורד, כפי שאנחנו שמים לב, ויכי ירד שתיים ושישים שנה, ויכי חנוך חמש ושישים שנה, ויכי מטושלח שבע ושמונים שנה, קצת עולה שם חזרה גיל הנישואים, אבל כולם בסביבות, לא עבר להם גיל המאה, והם התחתנו. ויחי למח שתיים ושמונים שנה, ומעט שנה, ויולד בן, ויקרא את שמו נוח. ואז כתוב בפסוק ל"ב, ויהי, לא כתוב ויחי, כתוב ויהי נוח, בן חמש מאות שנה, ויולד נוח את שם, את חם ואת יפת. ופה מעניין מאוד לראות שנוח קיבל את ההחלטה להתחתן, רק בגיל 500, שזה מחצית חייו, מופלים ממש, הוא שונה מכל השאר. מה עובר לו? למה, למה הוא ככה? הרושם שמתקבל זה שנוח ראה איך בני דורו מתנהגים, ומה היחס שלהם לנשים, איך הם מתייחסים לנשים, חוטפים אותם, לוקחים את כל אשר בחרו. היחס לנשים נהיה מתועב, חמס. ולכן נוח מחליט לפרוש, הוא מחליט לפרוש, הוא לא מתחתן. פרישות כזאת. העולם נוטה כולו לצד אחד, מסופר כזה סיפור על הרב הנזיר, הרב דוד הכהן, שהתלמידו של הרב קוק, שהוא ראה שכל כך הרבה מדברים, והתקשורת, ומדברים עם דברי שקר ובלע ולשון הרע, אז הוא החליט לשתוק, הוא היה עושה שתיקות. גם נוח, ראה שהעולם כל כך להוט אחרי יחסים גברים-נשים, הוא החליט שהוא לא מתחתן. אז איך הוא כן התחתן? הנה רגע ההחלטה ושיקול הדעת, שעליו אנחנו מדברים, שאותו אנחנו מחפשים בשיעור הקצר הזה. נוח הסתכל שמאלה וימינה ואמר לעצמו את המשפט הבא. נכון, אני לא מתחתן, אבל המצב לא משתנה. אנשים בגלל זה שאני לא מתחתן, הם לא מפסיקים להיות הוללים. לכן נוח בגיל 500 שינה את דעתו, ומתוך שיקול דעת, החליט שהוא דווקא כן מתחתן, ומוליד ילדים כמותו. זאת אומרת, הדרך להתמודד מול הרע, זה לא בזה שאני אפרוש מן העולם, את מי אני מעניש בזה שאני לא מוליד, אז... אז יהיה אדם אחד פחות, או הרבה אנשים פחות. אלא אני כן צריך לקחת על עצמי אחריות וללדת ילדים ולחנך אותם. ולכן כל בניו של נוח, שלושתם, שלושה בנים, כולם מחונכים, את כולם הוא יצטרך להציל במבול, כולם בונים את העולם החדש מתוך אותה החלטה.